ואנחנו באים ואומרים לממשלה הזאת ולאין אופוזיציה כאן בסדרות, למי שומע אותנו כאן ובשידור חי באתר אני ואתה מפלגת העם הישראלי, כן? החוסן האזרחי של תושבי סדרות ועוטף עזה מתחיל בפתרון בעיית עזה, משם זה מתחיל. אבל הממשלה הזאת במשך, והקודמת שלה, במשך למעלה מ-9 שנים לא עשתה שום דבר בעניין הזה. כלום. פשוט שום דבר. שום דבר. סבב ועוד סבב ועוד סבב, בלי שום תכלית, בלי שום מטרה אמיתית, שוב ושוב, שמצליחים את הבעיה, מצליחים את המצב, וזאת בעיה לא רק של שדרות, זו בעיה של כל הארץ, במיוחד של החבר'ה שגרים כאן.